אז אנחנו בשיעור הראשון של מהו שוק ההון. אנחנו נסביר פה עם מערכת של אינטראקטיב ברוקר, הרבה מאוד שיעורים. אתם מוזמנים להוריד את המערכת אצלנו באתר, פה להיכנס למערכות מסחר, Workstation, ואתם יכולים כמובן להתנסות במערכת, להוריד אותה בבית אינטראקטיב ברוקר, וכמובן לשים את האימייל שלכם וממש להתחיל להשתמש במערכת בדמו כמובן, ומי שרוצה אחרי זה יכול כמובן גם לפתוח חשבון. זאת המערכת של אינטראקטיב ברוקר, וכמובן אפשר לראות פה נתונים של מניות, של אופציות, של קרנות, של אגרות חוב, ולכן המערכת הזאת היא מצוינת בשבילנו. פה אנחנו מסתכלים על מניית אפל כרגע, וזה ככה נראה הגרף של מניית אפל בתקופה האחרונה. אז בואו נמשיך ונסביר מהו שוק ההון. אז בהגדרה של שוק ההון, נתחיל עם ההגדרה של שוק ההון, ההגדרה הבסיסית ביותר. שוק ההון הוא מערכת פיננסית שבה משקיעים, חברות, גופים ממשלתיים ומוסדות פיננסיים מבצעים עסקאות במכשירים פיננסיים. מכשירים פיננסיים זה לא רק מניות, כמו שאנחנו מכירים, יש אגרות חוב, יש נגזרים שזה אופציות וגם חוזים עתידיים, ועוד הרבה מאוד סוגים של ניירות ערך. אנחנו נראה וניגע ונסביר קצת על סוגי הניירות ערך שקיימים בשווקים, אבל בהגדרה צריך להבין שזה מכשירים פיננסיים שכולם קונים, כל הגופים הגדולים קונים את הכל, כל סוגי הניירות. השוק משמש כפלטפורמה לגיוס הון, זאת המטרה שלו, עבור חברות ומוסדות, וכמקום שבו משקיעים יכולים לרכוש ולמכור נכסים פיננסיים למטרות רווח או גידור סיכונים. אז כבר אתם רואים שהמטרה היא של שוק ההון, חלק מהמטרות שלו כמובן פלטפורמה לגיוס הון, וכולם קונים, וגם אנחנו כמובן מצטרפים לחגיגה. מרכיבי שוק ההון. השוק ההון מתחלק לשתי סוגים של שווקים עיקריים. יש שוק ראשוני, פריימרי מרקט, המקום שבו חברות וגופים מנפיקים ניירות ערך חדשים כמו מניות, אגרות חוב, ומוכרים אותם ישירות למשקיעים. אז פה אנחנו רואים את מניית אפל, ואם אתם פותחים את הפלטפורמה של אינטראקטיב, אז אתם יכולים לראות את מסך כזה ולשים מניות ולראות את הדברים האלה כבר איתי ביחד. אז אנחנו רואים שיש מניית אפל, זה שוק ראשוני, שוק שאנחנו כמובן יכולים לקנות ולמכור, וזה כמובן השוק הראשוני. אלה המנפיקים, הפריימרי מרקט, ואנחנו תכף נגיע גם לשוק המשני, ואז תבינו מה הכוונה. אז בשוק הראשוני יש הנפקות ציבוריות ראשונות, IPO, Initial Public Offering כמובן, ופה אנחנו רואים את מניית אפל שנסחרת, אבל כל מניה או חברה שמנפיקה את עצמה, היא מנפיקה את עצמה קודם כל בשוק הראשוני, לחברות גדולות, גופים מוסדיים, הם קונים בהנפקות, נקרא קנייה בהנפקה, ואחרי זה אנחנו מגיעים לשוק השני, שוק השני, Secondary Market, המקום שבו מתבצע מסחר במניות וניירות ערך, שכבר הונפקו בין משקיעים פרטיים ומוסדיים. אז פה אנחנו רואים את ה-Secondary Market, אנחנו קונים ב-Secondary Market, כל המסחר שלנו מתנהל ב-Secondary Market, כמובן יש אפשרות לקנות גם ב-IPO, אבל זה כמובן לא מתעסקים איתו פה כרגע. אנחנו מתעסקים עם השוק המשני, שם אנחנו קונים ומוכרים. אז כשאתם קונים מניות, אתם קונים ב-Secondary Market, לדוגמה, מסחר בניו יורק סטוק אקסצ'יינג', נסדק או תל אביב. במקרה הזה, חברת אפל היא נסחרת בנסדק. תפקיד שוק ההון. אז אחד התפקידים זה כמובן לגייס כסף לחברות. שוק ההון מאפשר לחברות וממשלות לגייס כסף על ידי הנפקת ניירות ערך. אני לא מדבר רק על מניות. כמובן שחברת אפל יש לה המון מניות, הנפיקה מניות ועדיין ממשיכה להוציא לפעמים חוץ המניות. אני מדבר גם על אגרות חוב. שימו לב כמה סוגי ניירות ערך יש לחברת אפל. זה חברה, זה לא מניה. לחברת אפל יש אופציות, יש וורנטים שזה כתבי אופציה, סטרקצ'רים, יש להם כמובן אגרות חוב. שימו לב כמה אגרות חוב יש לחברת אפל. חברת אפל מנפיקה אגרות חוב שזה כמו הלוואה, וכמובן יש לנו קורס שלם רק על אגרות חוב, בו אנחנו מסבירים מה זה המוצר הזה. היא מגייסת כסף, היא לוקחת מהציבור, מאיתנו, הלוואות. שימו לב, יש לה הלוואות לשנים קדימה, ב-2033 ו-2050 פה, היא מגייסת כספים, נותנת ריביות כמובן, וזה עוד סוג של נייר ערך. לכן יש הרבה מאוד סוגי ניירות ערך לגיוס הון, לא רק מניות. אז פה אנחנו רואים שיש לה מניות, אבל לא רק מניות, יש לה אגרות חוב, יש לה וורנטים, יש לה הרבה מאוד סוגי ניירות ערך כדי לגייס כסף, כדי להרחיב
את הפעילות שלה, זה חלק מהתפקיד, לגייס כסף. דבר שני, הקצאת משאבים, השוק מסייע להפנות משאבים כלכליים להשקעות רווחיות, מה שתורם לצמיחה כלכלית. דרך אגב, לא רק חברות, יש פה גם מדינות שמגייסות כזה בשוק ההון, כולל מדינת ארצות הברית. מדינת ארצות הברית מגייסת כספים בפלטפורמות. שימו לב, מדינת ארצות הברית, אם אני אכנס פה, United States Treasury, מנפיקות אגרות חוב, government bonds, גיוסי כספים, הם מגייסים כספים, מדינת ארצות הברית מגייסת כספים. עכשיו, כל מדינה כמובן מנפיקה אגרות חוב, וזה חלק מהעניין זה חלק מהתפקידים של שוק ההון, לגייס כספים, לממן פעילויות של ממשלה. וכמובן גם לשלוט על הרבה מאוד כלים, יש לזה מדיניות מוניטרית, אז הם שולטים על כמות הכסף במשק, הפדרל רזרב, הם סופגים כסף, הם מוסיפים כסף למשק בהתאם למדיניות מוניטרית. כמובן שזה תורם לצמיחה כלכלית. מתן נזילות, שוק ההון מאפשר למשקיעים למכור את נכסיהם בקלות ומהירות, מה שמעלה את רמת הנזילות בשוק. מניות אפל יש לה הרבה מאוד מניות, למשל, לדוגמה, וכמובן הנזילות היא חשובה, ככל שיהיו יותר שחקנים, ככה הווליום יגדל, הכמות תגדל, וככה השוק יהיה משוכלל יותר. מדד לכלכלה, שוק ההון משמש לעתים קרובות כמדד למצב הכלכלה, שכן עליות וירידות במדדים מרכזיים משקפות שינויים בכלכלה. אז נכון שאנחנו מסתכלים פה על מניית אפל, אבל בדרך כלל אנחנו מסתכלים על מדדים, למשל ה-SPX, S&P 500, ואני יכול לשים את התעודת של ה-S&P 500, אתם יכולים לשים אותה ביחד את SPY, וזה כמובן תעודת סל שעוקבת אחרי ה-S&P 500, ויש פה כפתור פלוס, מגדילים את המסך ורואים את המצב של שוק ההון. וזה נורא פשוט, שימו לב, אנחנו מסתכלים פה על תקופה מ-2023 עד 2024, תחילת דצמבר, ואנחנו רואים בצורה ברורה עלייה, מגמת עלייה בשוק. ב-S&P 500, זה אומר שהמצב של הכלכלה הוא כרגע טוב. אם הייתי לוקח אתכם אחורה לתקופות פחות טובות של אינפלציה פה, בתקופות האלה היו אינפלציות, בתקופה של 2022, בואו נחזור עוד אחורה. כן, אתם רואים פה אחורה בזמן, שימו לב, תקופות פחות טובות. אם הייתם נכנסים לרזולוציה של זמן בתקופה הזאת, ואנחנו מדברים על תקופה, לא מדבר על שבוע-שבועיים, כי אם הייתם מסתכלים פה, הייתם אומרים, רגע, אנחנו בעליות, ממש לא, אנחנו בתקופה של ירידות. רואים את זה פה נורא ברור. רואים את זה ברור, וזו תקופה של מ-2021, ורואים את זה פה עד 2022, אוקטובר 22. פה זה דצמבר 21, זה תקופה, רואים תקופה. בתקופה הזאת אנחנו רואים שאנחנו נמצאים בירידה, זה נורא פשוט לראות את זה. כמובן שפה כבר אפשר לראות את זה, בהתחלה של הירידה אי אפשר לראות, ובאמצע כבר אפשר לראות שאנחנו נמצאים בתקופה של ירידה. אנחנו רואים שאנחנו נמצאים בירידה, רואים את המגמה היא ירידה, ואחרי זה המגמה היא כמובן מתהפכת. בואו נמשיך קדימה בזמן, תראו איך זה מתהפך. פתאום המגמה התהפכה, פה המגמה מתהפכה למעלה, מתהפכת למעלה כלפי מעלה, וכמובן יצאנו עם המצב של המיתון של אינפלציה, וכמובן שימו לב, עליות. עכשיו אנחנו כבר יודעים שאנחנו נמצאים בעליות, זו תקופה טובה לקנות, אנחנו נמצאים בעליות. אז זה גם אומר, זה גם S&P 500. אז מה זה אומר? זה אומר גם שהשוק, שהמצב של הכלכלה הוא מצוין. כרגע המצב של הכלכלה הוא מצוין, ורואים את זה במדדים. אתם רק יכולים להסתכל על המדד הזה, S&P 500, ולהבין מה מצב הכלכלה בעולם. ברומטר של כל השוק. תסתכלו על הספיי בתקופות של משברים, ב-2008, בתקופות של הקורונה, ותראו איזה מצבים, באיזה מצב הוא היה, ותבינו כבר שזה ברומטר של הכל. אז זה עוד חלק מהדברים. אז דיברנו על מדד לכלכלה, גידור סיכונים, כלים כמו אופציות וחוזים עתידיים מסייעים למשקיעים וחברות להגן על עצמם מפני סיכונים, כגון תנודות במחירי סחורות או שערי חליפין. אנחנו יכולים להגן על תיק ההשקעות שלנו, כמובן באמצעות חוזים עתידיים ואופציות, אנחנו מלמדים את התחומים האלה אצלנו. אתם יכולים כמובן להיכנס ולחקור לחקור יותר לעומק על הדברים האלה, על הסוגי ניירות ערך. אבל כשאתם קונים מניה, אתם יכולים להגן על המניה באמצעות אופציות, או להגן עליה באמצעות חוזים עתידיים, וככה אתם כמובן יכולים לגדר על הסיכון, להגן על הסיכון שלנו, זה כמו לקנות ביטוח, וכמובן אנחנו ניתן הרחבה בהמשך על התחום הזה.
משתתפי שוק ההון, אנחנו נראה לעומק יותר את משתתפי שוק ההון, אבל בואו ניתן על קצה המזלג, משתתפים פרטיים, משתתפים בשוק ההון, אנשים פרטיים כמונו שמחפשים להשקיע את התשואה ואת החסכונות שלהם ולהרוויח תשואה, משקיעים מוסדיים, שזה כמובן גופים פיננסיים, כל הכסף שלנו, או רוב הכסף שלנו נמצא פה, בשוק הזה, בשוק ההון, באגרות חוב, במניות, בקרנות, גופים שלנו, גופים פנסיה, הם משקיעים את הכסף בשוק ההון כדי להגדיל את ההכנסות שלהם. אז יש לנו קרנות פנסיה, יש לנו קרנות נאמנות, חברות ביטוח וגופים גדולים אחרים שמשקיעים כסף ציבורי. מי עוד משתתף? גם חברות וממשלתיות מנפיקים ניירות ערך כדי לגייס הון מפעילותן. גם חברות בעצמן קונות חברות אחרות, משקיעות בהם כספי נוסטרו, כספים של החברה, הם משקיעה בשוק ההון, קונים אגרות חוב, דברים כאלה. וגם מדינות קונות, כל הזמן, אתם תראו גם מטח, מבצעים קניות ורכישות של מטח. מי עוד מבצע עסקאות? ברוקרים ובנקים להשקעות, ברוקרים מתווכים בין משקיעים לחברות ומספקים שירותים כמו הנפקות, ייעוץ וניהול השקעות, ואלה השחקנים העיקריים בשוק ההון. לסיכום, שוק ההון הוא אכן אבן יסוד של כלכלה המודרנית, המאפשר לחברות לגייס הון, למשקיעים לייצר תשואה ולכלכלה לצמוח. הבנת שוק ההון היא חיונית עבור מי שמעוניין לנהל השקעות בצורה מושכלת ולנצל הזדמנויות שהוא מציע. בואו נמשיך לשיעור הבא. בשיעור הבא, בואו נראה מה אנחנו נלמד. בשיעור הבא אנחנו נלמד על סוגי השווקים בשוק ההון. נלמד על סוגי השווקים, יש הרבה מאוד סוגים, אנחנו צריכים לזכור אותם, וניתן סקירה, שיהיה לכם מושג כמובן מהם השווקים בשוק ההון. אז תתקדמו איתי בבקשה לשיעור הבא ונפגוש אתכם שם. תודה.